אהלן, ננסה לפתח את חוק פואסי. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים. אז קודם כל צריכים להגדיר מה זה זרימה רוויה בשביל חוק פואסי. אז מה זה אומר? כל הנקבובים מלאים במים, תכולת הרטיבות הנפחית שווה לתכולת הרטיבות הנפחית ברוויה, זה בעצם כמו 1, וכמו בהידרוסטטיקה שהעומד הכולל שווה לעומד הגובה ועומד הלחץ, והפוטנציאל הכולל שווה לפוטנציאל הגובה פחות פוטנציאל הלחץ. וחשוב, זרימת המים לא משנה את כמות המים ביחידה הנמדדת. כלומר, כל מה שיוצא מהקולונה מהקרקע מוכנס חזרה מיד כך שהנפח לא מאבד מים נטו. אם עכשיו אנחנו לוקחים איזשהו חתיכת אדמה ומעבירים דרכה מים, אז בקצה מסוים מתחיל לטפטף טיפות, נגיד יוצא 3 טיפות בשנייה מהקולונה של האדמה, אז אנחנו מכניסים לתוכה בדיוק באותו זמן 3 טיפות חזרה, ככה שנפח המים באדמה לא משתנה, ושהשטף קבוע לאורך פרופיל הקרקע. טוב, זה ההגדרות שהיינו צריכים. עכשיו בואו נראה מה קורה לנו פה. אז באיור משמאל הוא מתאר צינור, קפילרה, זה האיור משמאל, שמים זורמים דרכו. מים זורמים מהנקודה בה הלחץ שלהם גבוה, דלטה פי, פי ועוד דלטה פי, למקום בו לחץ שלהם נמוך. אוקיי? אז כאן יש להם לחץ גבוה, יש להם איזה פי ועוד דלטה פי, ופה בסוף יש להם פי. אז פה יש להם לחץ יותר גבוה, אז הם ינועו לפי. אוקיי. המים זורמים דרך הצינור, מתחככים בדפנות שלו וגורמים למים להאט עד לעצירה במגע ישיר. מה זה אומר? אם עכשיו יש פה את הצינור, אז אתם רואים יש פה מכל מיני, כאילו אנחנו מסתכלים על זה כאילו זה שכבות. כאן השכבה הזאת, אם זה המרכז של הצינור, נגיד נקרא לזה R0, וכאן זה הדפנות של הצינור, אז זה ה-R הכי גדול, אז זה נקרא לזה R גדול. עכשיו בנקודה כאן, על הדפנות של הצינור, מהירות המים שווה ל-0 בגלל שהחיכוך הכי גבוה, וככה זה יורד לפי גרדיאנט, עד שאנחנו מגיעים למרכז של הצינור שבו המהירות היא הגבוהה ביותר. אוקיי. להאט, ככל שנעים לעבר המים במרכז הצינור, מהירות גדלה, המהירות המקסימלית במרכז הצינור. כוח הגרר שתואר, Fs, Fs זה הכוח הזה בעצם שמתנגד לזרים, בעצם מה שעוצר את המים בדפנות זה ה-RS, הכוח גרר הזה, החיכוך הזה. הוא פועל על הדפנות הצינור או על דפנות השכבה מעל ולאורך הצינור. זאת אומרת, השטח שהוא פועל עליו זה 2 פאי R, שזה בעצם ההיקף, זה תלת ממדי, הוא פועל על ההיקף של הצינור, או שאפשר להתייחס לכל שכבה כמו עוד שכבת חיכוך, זה מה שיוצר את הגרדיאנט. אז זה 2 פאי R כפול דלטה X, כי זה הולך לאורך הצינור, הכוח גרר הזה פועל לאורך כל האורך, אז זה השטח שהוא פועל, כן? וכפול זה השטח שלו, 2 פאי R, ההיקף של אחד כזה, לאורך כל הדבר הזה. אוקיי, אז עכשיו קצת נוסחאות. אז כוח הלחץ, למה הוא שווה? הוא שווה להפרש בין הכוח פה לבין הכוח פה. עכשיו, מה זה כוח? כוח זה לחץ כפול שטח. אז מה השטח שלנו? פאי 4 ריבוע. זה השטח המדובר. כפול הלחץ. פחות השטח המדובר, הצינור הוא בעל קוט, הוא לא משתנה, אז יש לנו פה פאי 4 ריבוע, אותו R, אבל רק כפול P. מהחיסור הזה מקבלים פאי 4 ריבוע דלטה P. זה בעצם הכוח שמניע את המים ככה.
יש לנו את ה-Fs, שה-Fs, עוד פעם זה כוח, ומה הכוח הזה שווה? הוא שווה לשתי פאי r, דלטה x, זה ה-a, כפול טאו. עכשיו, מה זה טאו? טאו זה מאמץ הגזירה. זה כמה קל או כמה קשה בעצם להניע נוזל דרך משהו אחר בלי שהוא יעבור חיכוך. אנחנו ניגע בזה בהמשך, מה זה הטאו הזה בדיוק. עכשיו, במצב של זרימה תמידית, אנחנו אומרים שהדברים האלה שווים. אז עכשיו אנחנו משווים בין שתי המשוואות האלה, ואנחנו מקבלים שפאי 4 ריבוע דלטה p, 2 פאי r דלטה x, שווה טאו. פשוט השווינו בין שתי אלה. עכשיו, מכאן אנחנו יכולים לבודד את טאו, כבר נראה למה אנחנו נעשה את זה, אבל אנחנו נבודד אותו שנייה, ואפשר אז לראות שאפשר לבטא אותו כדלטה p כפול r חלקי 2 דלטה x. אוקיי. אז הנה זה, רשמנו את זה פה. עכשיו, טאו שווה לעוד משהו. למה הוא שווה? לפי חוק הצמיגות של ניוטון, טאו שווה לצמיגות הנוזל כפול השינוי במהירות לשינוי ברדיוס. עכשיו, מה זאת אומרת? ככל שהרדיוס גדל, המהירות קטנה. זה מה שראינו פה. ואפשר לראות את זה יותר טוב כאן. אם נסתכל שזה כאילו הדפנות של הצינור, אוקיי? זה המרכז של הצינור, וזה הרדיוס. כאן הרדיוס גדל. עכשיו, ככל שאנחנו מתרחקים מהמרכז, המהירות יורדת. אוקיי? כן. אוקיי. אז מה אנחנו אומרים? שטאו הוא גם שווה לצמיגות הנוזל לדבר הזה. אז עכשיו אנחנו נשווה בין שני הדברים. ומה שאנחנו נקבל, כן? אם אנחנו נבודד את R, ונבודד פה, נשים את R בצד אחד ואת V בצד אחר, אנחנו מקבלים ש-RDR שווה ל-2 צמיגות, דלטה X, דלטה P, dV. פשוט בודדנו פה את המשתנים. עכשיו, פה יש לנו RDR, ופה יש לנו dV. אז פשוט אנחנו עושים עכשיו אינטגרל על הדבר הזה. אז מה האינטגרל של R? 4 ריבוע חלקי 2, חצי 4 ריבוע. כל הדבר הזה הוא קבוע, זה דברים שלא משתנים, המשתנה היחידי פה הוא dv, לכן האינטגרל של dv הוא v, ועוד c. עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שכאשר הרדיוס הוא r, המהירות היא 0. רדיוס r, מהירות היא 0. אז אנחנו פשוט נכתוב. עכשיו אנחנו בעצם מוצאים את המקרה הפרטי. אז חצי r, אנחנו מציבים במקום r קטן את r הגדול. אז חצי r בריבוע שווה לפעמיים כל הדבר הזה, ו-v שווה ל-0. אז יש פה כפול 0, וכל הדבר הזה מתבטל. ומה יוצא? c שווה לחצי r בריבוע. יפה. עכשיו אפשר לרשום את המקרה הפרטי, זאת אומרת, פה להציב, במשוואה מספר 3, להציב חצי r בריבוע, ואז לעשות פחות חצי r בריבוע, כן, אז מה מקבלים? חצי r בריבוע מינוס r גדול בריבוע שווה לדבר הזה. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את VR. מה זה VR? VR זה כיצד המהירות משתנה, המהירות בצינור משתנה,
כתלות במרחק מהמרכז, בעצם מה שדיברנו כל הזמן. אז איך אני מוצא את זה? סך הכל מחלק, אוקיי? יש לי פה VR כפול כל הדבר הזה, אני אחלק בכל הדבר הזה, אשים את זה כאן ואקבל את הנוסחה הזו. יפה. עכשיו אנחנו הולכים להשתמש בנוסחה הזאת. אוקיי. בעזרת הנוסחה, בוא נראה, זרימה למינארית בצינור אופקי, חוק פואסי. בעזרת הנוסחה של VR שחישבנו בדף הקודם, כן, מה שמצאנו בעצם, רק עוד פעם להזכיר, זה VR, כל מה שחישבנו. אז בעזרת הנוסחה של VR שחישבנו בדף הקודם, ניתן כעת לחשב כמות שהמים שזורמים דרך הקפילרה או השטף Q. אז בואו נראה מה רשום פה. Q שווה לאינטגרל, קודם כל נראה למה הוא שווה. הוא שווה לשטח כפול המהירות, אינטגרל מ-R0 עד R. למה? אוקיי? כי בעצם אנחנו רוצים לעשות אינטגרל על הדבר הזה פה. אוקיי? יש פה מכל מיני DR'ים כאלה. ואנחנו עושים אינטגרל מ-R שווה 0 עד ל-R שווה ל-R. עושים אינטגרל. אוקיי? אז זה המשמעות של זה. והשטח כפול המהירות זה בעצם הספיקה הזאת. וזה מה שאנחנו מקבלים. אז מפה אנחנו מתחילים. Q שווה לאינטגרל R0 עד ל-R. שטח של A כפונקציה של R כפול השטח של V כפונקציה של R. dr. עכשיו את שתי הדברים אנחנו מכירים פה. קודם כל את AR אנחנו נהפוך ל2 פאי R. זה איך שהשטח משתנה. ומ-R0 עד ל-R גדול כפול VR dr. משוואה 3, מה עשינו? סך הכל, הנה יש לנו פה את השני פאי R. ועכשיו אנחנו שמים את זה פה, ובמקום VR אנחנו רושמים מה שמצאנו בדף הקודם. הדבר הזה, אפשר לראות שאנחנו גוזרים, שכחתי לרשום פה dr. אבל אפשר לראות מה זה גזירה? האינטגרל הוא לפי R. זאת אומרת שכל מה שהוא לא R, הוא יהיה קבוע. אז 2 פאי R הוא קבוע, זה קבוע וזה קבוע. ומה אפשר לעשות עם קבועים? אפשר להוציא אותם מחוץ לאינטגרל. אז זה מה שאנחנו עשינו פה. הוצאנו את הקבועים מתוך האינטגרל, והשארנו באינטגרל רק את מה שיש בו R. סך הכל זה כל מה שעשינו כאן. ואז יש פה סוגריים ש-R כופל סוגריים, אז פשוט הכפלנו. ואחרי זה מבצעים את האינטגרל, כל זה פשוט הקבוע הזה מסודר בצורה יותר יפה. הנה האינטגרל, מה האינטגרל של 4 שלישית, 4 רביעית חלקי 4, מה האינטגרל של 4 ריבוע כפול R, 4 ריבוע חלקי 2 כפול R גדול בריבוע, זה, מ-R עד ל-0. ואם עכשיו אנחנו נציב, כשמציבים 0 אז זה מתאפס, אפשר להתעלם מזה. כשמציבים R מקבלים 4 רביעית חלקי 4, מינוס 4 רביעית חלקי 2, שזה יוצא מינוס רבע. אוקיי, אז המינוס רבע הזה זה כאן, יש פה, הנה המינוס, הנה הרבע, הנה 4 ריבוע. וכשמכפילים את זה, מקבלים ש-Q שווה למינוס פאי 4 רביעית חלקי 8 הצמיגות, דלטה P, דלטה X. וזה בעצם חוק פואסי.